שלום לכם, שמי שלום אדרמה, ויש לי ניסיון של 26 שנה בתזונה, בתנועה ומודעות. ב-26 שנה האלה פיתחתי סדנה שנקראת Body Flow אדמה. הסדנה הזאת היא סדנת תיאור הגוף מריאלים, והיא סדנה שקוראת למעשה לכל מי שמרגיש את הקריאה לשינוי מבפנים. הסדנה עובדת על 4 רבדים. בממד הפיזי אנחנו עובדים עם שייקים, עם תזונה, עם תנועה. בממד הרגשי אנחנו מתארים רגשות מודחקים דרך טכניקה שנקראת ריברסינג וגם עבודה שנקראת רפואת דופק טיבטית. ברמה המנטלית אנחנו עובדים עם הרצאות ומצגות לשינוי תפיסת החיים על מזון ותנועה ומודעות וכמובן על טכניקות של ריכוז. וברמה הקוסמית אנחנו מפתחים אחווה ואהבה בין האנשים שנוכל לחיות בחברה אוהבת יותר ולהרגיש יותר בטוחים בסביבתנו. אז אתם מוזמנים על הסדנה, יעידו הרבה אנשים שעשו אותה, אנחנו מדברים על אלפים, שהיא חוויה בלתי נשכחת. אז ברוכים הבאים לחיים הטהורים.